והלחימה האלה, המילואימניקים מוצאים את עצמם משלבים בין השירות במילואים לבין החיים באזרחות. אז אנחנו עכשיו רוצים לדבר עם מישהו כזה בדיוק, שמשלב, רב סמל אלקנה לוי, שהוא לוחם מילואים בתותחנים, וגם הוא מלמד נערים לבר מצווה, וגם הוא עוסק באומנות. הכל הוא מצליח, כן, מצליח איכשהו לערבב. אז שלום, רב סמל אלקנה לוי. שלום לך, מה שלומך? וואי, הוא גם מלמד נערים במחול בזום, אני אפילו לא אמרתי את זה. נערים מחול בזום, מדהים. מחול, זה מצחיק. חשוב, ציינו. ציינו. זה לא, זה. אז ספר לנו קצת על עצמך, נתנו פה כבר רקע, אתה עושה כל כך הרבה דברים שאפילו התבלבלנו, אבל ספר לנו מה אתה באמת עושה. מה אני באמת עושה? אני אומן, אני יכול להגדיר את עצמי כאומן קודם. אני לומד תרפיה באומנות עכשיו גם. ולפרנסתי כבר איזה 8 שנים אני לומד נערי בר מצווה. בין היתר, כי אי אפשר רק להתפרנס מאומנות. וזהו, וזה מה שאני גם עושה פה. אז אתה ככה משלב את כל העולמות, ג'אגלינג יפה כזה. באמת, תכף נדבר יותר בהרחבה על המיזם, על מה שאתה עושה עם הנערים, אבל לפני, בוא קצת נחזור אחורה לשירות הצבאי שלך. אתה בהתחלה שובצת לנחל, ירד לך הפרופיל, שובצת כלוחם תותחנים, אבל נשמע ששמרת על המוטיבציה, ואפילו היית בא לבסיס עם עוגיות לוטוס, שהדבקת עליהן פתק עם הכיתוב שמחת יום א'. מאיפה זה הגיע? זה משהו שהפיע את השירות שלך? כמעט הצעיבות הזאת. השמחת חיים לשרת הזה? זה אנחנו לא... וואו. בדרך כלל יש אנשים שאומרים יום ראשון, אבל נראה שאצלך זה היה שונה. לא, זה לא סלוגן שלי, זה סלוגן ששמעתי מישהו בשם הרב פרץ איינורן. לא יודע, זה כזה לבוא בהפוכה, לשמח. אני איכשהו היה לי, לא יודע, נהניתי שם רוב הזמן. היית צהוב. כן, זה כאילו, זה נישה אחרת בנפש, אבל כן, רציתי לשמח ולהיות שמח ולעשות טוב לאנשים, אז כן, אתם הולכים פה אחורה 8-9 שנים. נותנים את כל הסיפור. אתה אמן, אתה לא רק צהוב, אתה כל הצבעים. יפה, בדיחת אומנות טוב. ואחרי השחרור, תספר לנו קצת איך באמת על הרעיון הזה למיזם ללמד נערים לבר מצווה. אז למדתי בתל אביב ובישיבה, ורציתי ליצור מפגשי שיח, לא מפגשים, פשוט כשמה מהם כן הם, לא ללמוד מהם, ללמד, להיפגש, לדבר. ואחד מהדרכים שנחשפתי אליהם זה ללמד נערי בר מצווה, וזה מה שעשיתי למדתי דרך עמותה שנקראת צוהר. הייתי איתם 5 שנים, אני עדיין איתם, אני גם עושה עצמאי, וככה נחשפתי ונפגשתי עם משפחות תל אביביות, שאני עצמי הגעתי מירושלים, הכי קלאסי. וגם קצת על איך עובד הפרויקט, כמה שיעורים בעצם, מה התהליך הרגיל שלך איתם, וגם מה התגובות שאתה מקבל מהם? המפגש הוא כביכול באמת ללמד את טעמי מקרא, מה שצריך, וגם אני מתמקד בעיקר בפשוט שיח על בגרות, על יהדות בריאה, על לעשות טוב, לראות את הטוב בעצמך. אז זה גם מסר וגם אתה מלמד אותם לקראת. כן, לגמרי. זה חייב לבוא ביחד, כי אירוע, זה היום הולדת הכי משמעותי בחיים, אז נראה לי חשוב לבוא לפחות להבין מה קורה פה בעצם. סך הכל גיל די מוזר 13, אבל... זהו, נראה לי שהרבה מהעבודה איתם, כאילו אני לא לימדתי נערים לבר מצווה, אבל נראה לי שחלק מהעבודה איתם זה גם העניין הזה שהרבה מהם נורא מובכים, להקריא, זה שלב קשה, גיל לא קל. אז גם יש לך את כל הצד המנטלי הזה איתם, של קצת יותר להכין, להרגיע. כן, אני מדבר בשפה שלהם, כאילו, זה נחמד שאני בא ללמד הרבה מצווה, והם בטוחים שכאילו עומד לבוא מישהו טיפה מאיים, זהות שהם לא מכירים, ואז רואים בחור חביב סך הכל, נכנס קצר וסנדלים, שבא לדבר איתם על החיים, אז זה מרגיע. איכשהו זה זורם, כן, זה מאוד זורם. לא לכולם זה קל, לגמרי, אבל איכשהו לרוב, בעיקר זה זורם מאוד. שיח נחמד. וספר לנו קצת איפה היית בבוקר של 7 באוקטובר, הוקפצת בעצם חזרה למילואים באותו בוקר? כן, ב7 באוקטובר הייתי בתל אביב, בישיבה שלי,
במקרה, כאילו היה לי באותו זמן טלפון, כי הייתי מתנדב באיחוד הצלה, אחרת לא הייתי שומע לזה. וחייל שלי שאל אותי אם צריך לקפוץ וכל מיני כאלה, ואז הבנתי שכן. ומשם נסעתי כאילו לא היה לי שום ציוד, עם בגדי שבת פשוט עליתי צפונה. חבר אחד הביא לי נעליים, ועם זה הייתי. וזהו, ושם הייתי בצפון, סך הכל בכולל 4 חודשים. וואו. כן. ואיך זה בשבילך להיות במילואים כל כך הרבה זמן, בזמן שאשתך עכשיו בבית בהיריון, קודם כל מזל טוב, ואיך אתה מצליח להיות נוכח בבית, להיות נוכח בתהליך הזה? נשמע מורכב. אני לא באמת מצליח, באמת אירוע קשה. אני משתדל להשתמש בטלפון, הלוואי והייתי יותר טוב בזה, אבל משתדל לפחות לתת את התחושה שאשתי לא לבד. כמה שזה קשה האמת, זה מאוד קשה, כי החיים פה... איך קוראים לאשתך? תגיד לנו רגע. שרה, שאוט אאוט לשרה המלכה. כל הכבוד לך. שמחזיקה את הבית, התותחית, כל הכבוד לך. ממש. יש לי עוד מעט, כאילו היא באמת, הרבה אומרים לה כל הכבוד, אני לא יודע אם היא מגיבה לזה, אבל באמת... אבל כבר אמרו לה ברדיו, לא, אז תגיד פה פעם ראשונה, יאללה. שמגיע. לא, זה באמת, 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 כל הכבוד לה, שהיא עוברת את זה לבד, כי אני בטוח כן, אני גבר, אני לא אבין, אבל באמת, באמת כל הכבוד לה. אבל אתה מנסה להבין, זה כבר חשוב. משתדל. ובעצם איך האומנות נכנסת בתוך כל זה, להיות בן אדם יוצר, המילואים לא משאירים הרבה זמן ליצור, או שמצליחים במקביל? כן, בגדול זה בין כוננות לכוננות. אני לפני המילואים, כאילו במילואים הקודמים עשיתי יומן מלחמה, ציירתי כל יום רישום, ובזה התקדמתי. זה משהו שדקות ביום שהשאירו אותי שפוי. למילואים האלה, כביכול היה לי צו מילואים, בסוף הוקפצתי מוקדם יותר, אבל היה לי צו מילואים שהתכוננתי אליו, שחששתי ממנו, כי היה לי לא ממש קל במילואים הקודמים, אז קצת חששתי. אז הכנתי את עצמי ואמרתי לעצמי שאני אגיע לפה כאומן. אתה כבר בתודעה אחרת. להיות אומן במילואים, מדהים. זה אומר כאילו להסתכל על כל דבר בחוויה של אומן, ולפני כן נפגשתי עם עוצר, מורה שלי ומלווה רוחני, דורון רבינה, שהוא ליווה אותי הרבה מפגשים לפני, הוא ליווה אותי תוך כדי שם, ודיברנו ביחד על הקשיים שלי שם, על החוויות הקשות שחוויתי גם עכשיו לאחרונה, וגם איך להתבונן כאומן על המציאות הזאת, איך... ומה זה אומר באמת להתבונן על זה כאומן? איך זה שינה את הראייה שלך של הדברים? דוגמה הכי סקופ, לדוגמה משהו שאני עושה, יש לי מחברת שאני מצייר בה כשאני באיום. זאת אומרת, אם יורים עליי, כל איום שהוא, אני מצייר בצבע אחר לכל סוג של איום, ואני מצייר באותם רגעים. בזמן שיורים עליך, אתה בשלווה שלך. מחברת, עכשיו אני אצייר אתכם התוקפים. אני באיזה מחפורת, או באיזה מקום מסתתר, או משהו כזה, אז יש לי מה לצייר באותם רגעים. אין לי משהו אחר לעשות חוץ מלהמתין שהיום ייגמר. אז תשים לב שאתה לא מתרומם לראות את הזווית וככה... יותר מדי להתקרב לאומנות. זה רחוק, זה תותחנים בכל זאת, אז אני לא מול האויב קו ישיר, אבל אתה ממתין בהגנה שלך, ובאותם רגעים אני מצייר כל מה שעולה על רוחי. אם זה או אם זה פשוט אני מלקט מפה דברים שנראים לי אחר כך שבסטודיו אני יכול לעשות איתם דברים שיעלו בי, ואז זה דרך של עיבוד או לחשוף. גם מאוד יפה בצפון עכשיו, נשמע שיש הרבה מה לצייר שם. גם מאוד יפה בצפון עכשיו, זו סביבה יפה לציורי נוף. נכון, אני גם מצלם קצת, נכון. אבל בגדול כאילו אני קצת מרגיש שזה שליחות, כי אני באמת חושב שתרבות זה משהו שמכניס אושר למדינה. אם יצא לי ללכת לאיזה מדינה שחיפשתי מוזיאונים בנרות ולא חוויתי, ופה אני מרגיש שאני מכניס איזה צד כלשהו שמסתכל על מלחמות, כי אנחנו לצערי הרב רבועים במלחמות, אבל לא מעיניים של
העדת המיליטנטיות והמלחמה וכמה זה טוב וכמה צריך, אלא מעיניים של לוחם שחווה את הקשיים והוא בן אדם להביא גם עדות מהשטח. כן, זה עין מאוד בריאה בעיניי, כאילו מאוד אנושית, שבעיניי צריך להראות אותה בעולם תרבותי. ואתה מתכנן לעשות משהו עם התוצרים האלה? אתה מתכנן? כן, אני עכשיו אחזור עם כל הדברים שליקטתי, כל התמונות, כל הדברים, אני מאבד אותם, ובסטודיו אני אעשה מהם תערוכה בסופו של דבר. נראה איזה חלל ירצה, אבל אני אעבוד על זה, אני וכמובן שדורון העוצר והמלווה שלי, דורון רבינה, ביחד. נראה איך נעשה מזה תערוכה, וזה השאיפה שלי. יאללה, אז רב סמל אלקנה לוי, נדבר כשתהיה תערוכה, תעדכן אותנו בפרטים. הלוואי בקרוב. יאללה, אז אלקנה לוי באינסטגרם תעקבי ותדעי. אני אעקוב, גם המאזינים שלנו יעקבו, אלקנה לוי באינסטגרם, ובחרת לנו שיר. כן, נכון. ספר לנו. יש איזה, זה שיר קליל כזה, שרגעים כלילים שלי ושל אשתי שאני שר לה אותו כזה, וזה מצחיק אותה, אז בא לי שתצחק קצת. שרה, זה בשבילך. מגיע לך לצחוק לגמרי. ממש מגיע לה לצחוק. אם היא שומעת עכשיו, אז תקשיבי לזה ותצחקי ותדמייני אותנו ביחד שאני שר לך את זה בצורה הכי משוגעת בעולם. יאללה, נו, אז זה בשביל שניכם. תל אביב זה אני ואת, אמיר שדה. תודה רבה לך, תודה. תודה רבה לכם, הייתם מתוקים. תודה. תל אביב זה אני ואת, זה או איתך או לעזוב די, כי אין רחוב שלא יזכיר עוד